שנה עברה מאז השבעה באוקטובר, וציינו אתמול את היום הקדוש הזה, אבל נדמה שגם יום כזה לא יכול לעבור בלי סערה. אומנים, אומני השמאל שעלו לטקס, היו חייבים להכניס פוליטיקה גם ליום הזה. טוב, אז שוב פעם גנבו לי את המדינה, אכלו לי את המדינה. אנחנו רוצים לדבר עם המנהלת האומנותית שטיפלה בשירה האומנים בטקס, ברוריה מקפלן. שחד, נרמה, גנבת המדינה. יאללה, סימן קריא על זה. תגידי. זה לא וי, מה זה וי? זה כזה, זה לא וי. אז מה זה גנבו לנו את המדינה, עוד פעם, אביב גפן, מה? תראה, אני אפתיע אותך גם כן. אתה יודע מה, פיתחי? אני אפתיע אותך. גם לי, השורה הזאת, גנבו לי את המדינה, צרמה לי, לא הייתה נעימה לי לאוזן. באמת, מעניין לשמוע מה, למה צרמה? קודם כל, בגלל הקול של אביב גפן, זה קול קרפדי כזה, זה צורם, זה לא נעים. אוקיי. אבל מעבר לזה, גנבו לי את המדינה, זה הדבר הכי דרדלה להגיד. הרי אנחנו רוצים מהפכה. כמו שאיברי לידר כתב על החולצה. גנבו לי את המדינה, גנבו לי שתו... הרי בקפלן זה אפילו לא הבוקר טוב שלנו, גנבו לי את המדינה. מרוב שזה שחוק, זה כלום, לא משהו, זה אוויר ברוע. כן, וגם עוד פעם גנבו לי, שתו לי, זה מה שכאילו כל הזמן עם הגנבו לי... בדיוק, הרי זאת גם אני אומרת. אני מאוכזבת מאביב גפן, ציפיתי ממנו להרבה יותר. להרבה יותר, אתה יודע מה? ובגלל שציפיתי מאביב גפן להרבה יותר, החלטתי שאני לא נותנת לו שנה הבאה לעשות מה שהוא רוצה בטקס. אז מי השיר? אני כותבת את השיר, וגם השיר. שיר השיר, גם אני שיר שיר השיר. מה, עוד פעם גנבו לי, שתו לי? אולי זה יכול להתחיל אם גנבו לי, שתו לי. אבל זה חייב להתפתח, בשיר חייב להיות התפתחות. הרי מה זה שטויות האלה? בוא נשמע. בבקשה, כתבתי את זה בעצמי, שירי מחן מנגינה. כמו ג'ון באז כזה. יפה. גנבו לי, שתו לי, אכלו לי, גנבו לי, שדדו לי, נשנשו לי, לקחו לי, גנבו... עוד פעלים כאילו שזה, אוקיי. שנייה, רגע, שנייה, וזה ממשיך, אתה חותך אותי אחרי חצי בית. עכשיו הגיעה ההתפתחות. אוקיי. חמסו לי, דרסו לי, נקנקו לי, פלשו לי. מה אתה אומר על פלשו לי? הוספתי את זה עכשיו. פלשו לי, תראה, הימין פלש למדינה. אה, יפה, תוסיפי, זה נחמד. יוסיפי את זה, פלשו לי גם, פלשו הולך. בסדר, אחלה. ברוריה, לא אמרתם שזה טקס בלי פוליטיקה, שזה לא יהיה בת... אמרנו, וכמה ביקשנו מהאומנים, כמה ביקשנו, אני עצמי פניתי אליהם אחד אחד, אומרים, חברים, יום אחד בשנה, יש ערב אחד שהוא בלי פוליטיקה, שהוא בלי פוליטיקאי, בלי ימין ושמאל, בלי ביבי, כן, ביבי, לא, תוציאו את זה מהמשחק, אין את זה, אז דווקא יש לכם הזדמנות להביא משהו חזק, משהו עוצמתי. פוליטי. כן. זה משהו חזק, כל האכלו לי, רמסו לי. בואי, יש לך על הבמה את אביב גפן. זה מה שאני אומרת, אבל אני אמרתי לך, אתה מתעקש איתי. אני אומר לך, אני מאוכזבת מאביב. אביב גפן, עם כל האנרגיות שלו, שאני לא מתגייס לצבא, והוא לא עשה את זה, ושיגיד משהו, אני חשבתי, שיגיד אולי משהו הזה שאנחנו רואים היום ימנים בכל מקום. ימנים, אוי, לא. ימנים משתתפים בבחירות אוי, כבר. ואבוי, ימנים ואבוי. מנצחים בבחירות. מה? אנשים מה? שהם דתיים. ממש דתיים. אמרתי לעצמי, פוריה. ועצמי ענה לי, מה? אמרתי לי, שבי תכתבי שיר, שאביב עצמו יוכל לשיר, אולי על משהו מנגינה של אביב. מה? וכתבתי. אור הירח? לא אור הירח. אז מה? אני אשיר לך, ככה, אקפלה. אוקיי. האמה, הזוועה. אורי אור. ימנים בכל פינה. עוד מעט יהיו שופטי עליון חלילה. אין תקווה. לא היה לי, לא, תעזור לי, אין תקווה. אולי משהו עם שקמה? יש שקמה אולי? יש שקמה, יפה, אין תקווה. כן. יש שקמה. אולי נגיע לפזמון? כן, לפזמון. אוקיי. אורי אור, אורי אור. יפה. גנבו לי את המדינה. עוד פעם גנבו לך. כי אנחנו לא שולטים פה עוד, וברוריה עצובה. מאמן, ברוריה, באמת יפה. באמת הצלחתם גם את הטקס הזה להכניס בו טיפה ככה ברמיזה.